עיריית ירושלים הזמינה אצלנו את הפרויקט. עיריית ירושלים נענתה לקריאה של המכון לפיתוח מבני חינוך ומבני רווחה, שביקש לתכנן בניינים, בתי ספר ירוקים. ופנה לעיריית ירושלים ולעוד עיריות אחרות בהצעה שהם יזמינו את בית הספר אצל אדריכלים, והמכון ימנה להם יועצים, שלח רשימה של יועצים שהוא מבקש למנות, והשם שלנו הופיע ברשימה, ועיריית ירושלים, מאחר ואני הייתי משרד ירושלמי, ולהב ריג אדריכלים היו משרד ירושלמי במשך שנים רבות, העירייה פנתה אלינו ואמרה, בשביל מה אנחנו צריכים אתכם כיועצים? תהיו אתם האדריכלים של בית הספר. עכשיו, מאחר ושנים רבות, בעצם, כל הנושא של התכנון הירוק, או התכנון האקלימי, או הבניינים משמרי האנרגיה, או הבניינים שתוכננו משיקולים אקלימיים ומשיקולים של חיסכון באנרגיה, לא הוזמנו על ידי קליינטים, על פי רוב, אלא התגלגלו לכיוון הזה באמצעות המשרד שלנו. כל פרויקט שקיבלנו בעבר לתכנן, היינו פונים לקליינט ומנסים ליישם את עקרונות הבנייה האקלימית וכמוטיב עיקרי בתוך התכנון. וההזמנה הייתה משתנה עם התכנון. אבל אף פעם, בעצם כמעט אף פעם, לא דפקו בדלת. וביקשו, תכננו לנו בניין שהוא מתוכנן כבניין ירוק. וזאת הייתה אחת הפעמים הראשונות שפנו אלינו וביקשו שתכנן בניין ציבורי ירוק. אפילו את קריית הממשלה שתוכננה לפני זה. בבאר שבע אנחנו תכננו כבניין ירוק במסגרת תחרות, הצגנו אותו בשיפוט של ברירת המזמין כבניין ירוק, ומהסיבה הזאת נבחרנו, אבל זה לא הוזמן כבניין ירוק.